La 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 la. קשה לנגן בהליכה, טיפה אני חושב. לא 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 לא. היי. אולי המלכה תצא היום להגיד לנו שלום. לא נראה לך? או לפחות לקוס תה, משהו קטן. English tea. היי. La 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 הנה הקרב סאקר. מהר? מה אתה אומר? מה שאלה? ברור. טה, טה, טה. אוקיי, we have reached Buckingham Palace and now we have a meeting with the Queen. הנה כולם מחכים לנו כבר פה. הגענו, אפשר להתחיל. נה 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 דגל הממלכה. מתפרפרת ביורקשיר. אוכל גבינת עיזים. ידעו. ידעו מה לעשות, מתי להגיע. Tu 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 la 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 stop the video.